ג'יג'י של ההתקפה דרך אבנס קטנה שם לג'יג'י הנה הנקודות הראשונות מהסימונים הנה התרגיל, הנה סוף התרגיל אבנס הולך לתוך הצבע וכשמגיעה עזרה עושה יופי של כדור מסיים באסיסט דוברת, איך סנקר על ידי אבנס מכבי תל אביב רצה קדימה עכשיו דרך ווילביקי, מרים את זה לג'יג'י אבנס אבנס בדייק מעביר לדרך וויליאמס עולה פנימה לג'יג'י הנה ההוצאה, ענת כדור טובה ריקה פנויה של איתרזיר מרים את היד ואומר טעות שלי מכיוון שהיה צריך להחליף את זה אבנס אין פה הגנות תשים לב, גם הסל הזה הקבוצות ביטרו על הגנות הנה פה, אתה רואה, מגיע פיק אנד רול במקום להפנות כמו עד הבריא מרימים את זה לסוקין גנב שם אחרי ההגנה הרבה מאוד סבלנות בהתקפה של ירושלים הולכים פנימה לבריימו לבריימו אחרי ששמירה כפולה מוציא החוצה וסוקין בצד השני ממשיך ביכולת הטובה שלו סוקין לכדור חוזר אבנס קדימה עכשיו להתקפה ננלי עם הזריקה והנקודות שלו ננלי לשלוש ושתי החפצות מסירה ננלי נוח לו מאוד לעצור בהתקפה המתפרצת לשלושה. אומרים, קיבלנו הרבה סלים, לא היו מחויבים, בין איזה 10-15 נקודות כאלה, חלקם עם מתפרצות שלא ירדנו להגנה בהתקפה, יחסית מרוצים, אבל רוצים ללכת יותר פנים לחדור ולמסור החוצה. ומה שלא רואים בסטטיסטיקה, שהוא גם שומר על ג'לן אדמס. 48-46 ירושלים. תל אביב להתקפה עכשיו דרך אבנס. שמשיג את השוויון הנה פה, זה הסל השני שלו כי שוב קפצו על אדמס שני שחקנים ירושלים עם החטאה מחוץ לקשת אבנס אוסף את זה שלושה מול שניים ננלי מרחוק מהכדור הזה נכנס ומכבי תל אביב בבליץ מכמעט הרבע הזה אחרי איבוד כדור או אחרי החטאה הנה תוך כדי מעבר מכבי תל אביב אבנס חתום על פתיחת הרבע כן, אבנס עם ארבע נקודות אבנס עם הגנה עד הסוף חודר עושה את אותו הנה הזריקה שלו על סורקין הכדור שלו בחוץ אבנס כדור חוזר סורקין כבר טס את המגרש גימו אותו למרוצה עוד שלשה וחולה גם אותה אבנס עובר שם את האדם אריאל אין עזרה אין חיפוי הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.